عارفه قول لابو حبيب انجلي قطع عليه علامه ما بدي اعطاكم تايم الشعار قالوا بيتا חמישה ילדים העמיד את כולנו בשורה, כולנו עומדים בשורה, ואני תקלוט כמה הוא לא יודע לשתות, כולם עומדים בשורה, מה אומר לנו? להפש ביבי, אבא לא הולך לעשות ביבי עד שילד ילד לא יגיד לו ביבי נעים אבא. אנחנו לפי התור ביבי נעים אבא.